ון בליט וסוארס לכדור הראשון כאן בחזור תשיעי של כדורסל בליגת העל בידיים של קריס פאפ של השבוע שעבר נגד הגליל העליון לראשונה עונה הוקר לבאב שניים קופצים עליו זה יוצא להוקר לעוד שלושה שהולכת פנימה הטובה של קוויטון הוקר 2-2 בשבילהם הכי חשוב זה להוציא את הכדור מהידיים של גארט אז כל פיק אנד רול קופצים עליו שניים סייד סטפ של הוקר 11 נקודות מתוך ה-13 שהתנפלו על גארט עם שני שחקנים הוקר עם הכניסה הנהדרת שלו מתחילת המשחק ושתי הפעולות שעשו נגדם היו סלים קלים כדור בורח מהידיים של סוארס בסוף מגיע לסנדי כהן עיבוד כדור רביעי קרביץ מרים את זה לקאם והנה קאם כבר מרגיש בבית באולם היובל כל הזריקות נכנסו לו ומשחק הריצה של הרצליה עם ההליום טישמן שוב נס ציונה תקועה נותרו לה 6 שניות עד שעון הזריקות טישמן עם הקשת 3-2 אתה חושב שהוא זרק כי הוא ראה את גארט? וכמו שאמרת להערב אותו קצת יותר חייבים להערב אותו חייבים להערב אותו הוקר מוריד את זה לאן נואקו איזה מסירה הנה שוב ההפעלה של נואקו מקבל את הכדור קרביץ תוקף את קררה קרביץ בימין איזה יופי של נהדר נהדר הלך יפה על הרגליים של קררה הוקר מקבל את שיטו 6 שניות ראשון הזריקות זה חוזר להוקר, הוא חייב לזרוק. הוקר סוף שעון בנפילה. הרצליה ביתרון 16, שווה ליתרון השיא של 24. מה קורה עם דיאנטה גארט? כהן חוטף לו את הכדור מהיד, ושוב נועץ אותו בתוך הטבעת. מצב של דוסון, שאני רואה שאימא שלו, שישבה בשורה השנייה ביציאה, עברה ליציאה הגבוה. כן, הוקר לוקח את זה לסל, נחשף שם נהדר על ידי ברנקלי. בידיים של הרצליה. 1-0 קטן במחצית השנייה זכותה של הרצליה והנה הוקר יופי של מסירה של נואקו ושוב גולן גוף בכל מקרה נס ציונה חומקת כאן מזה לפחות אבל עדיין הכדוריה של הרצליה עם ון בליט נואקו מחזיר את זה לוון בליט איזה יופי ההתקפה של המשחק נואקו עם אסיסט נהדר נוסף כן אבל השחקן ששומר באמצע צריך להתקרב אליו הם לא זזים הם עומדים רק אזורית הם לא זזים ברטלי עם הסיידסטפ ברטלי עם עוד שלושה נשמן, לדן בב ממתין שם בעזרה דן, עם השתיים הראשונות שלו במשחק מוריד את הפיגור של נס ציונה ל-22 רביץ עובר את ברטלי בשום בעיה ולמיסו מגיע מאוחר כהן רביץ בב עם אונואקו ועם קרן והנה רביץ עם עוד שתיים גולן גוט עם עוד ניסיון, יש לו עוד 5 שניות, אלון וואקו. סוף שעון, מה עושה גוט? יפה מאוד. נניח נקודות ראשונות. הוקר עם 4 שניות, מול סוארס. איזה יופי. איזה יופי, קוויטון הוקר. לוינסון, החוצה לפז. מסירה לא טובה, קמפ חוטף. קבל את זה. בוא נראה. את זה, עם היד מאחורה. רציתי איזה 360, משהו. סנדי כהן, תוקף את לוינסון פעם אחת, תוקף אותו פעם שנייה, מסיימים עלו. גארט, טישמן. הוציא לברטלי, עוד שלושה של ברטלי. בטח. לוינסון, מחצי מרחק, מחטי. משחק במעמד צד אחד באולם היובל, הרצליה 84, נס ציונה 60, אחרי 5 ניצחונות רצופים.